בנייני וילמדה מצוותיך. יראיך יראוני וישמחו כדברך יחונתי. ידעתי אדוני כי צדק משפטיך ואמונה הניחני. יהי נא חסדך ונחמני קברך לעבדיך. יבואני רחמך ויחד תורתך שעשוע. יבושו זדים כי שקרי ביטוני אני אשיח בפיקודיך. ישובו ליראיך ולעדותיך לבטעמים בחוקיך למען רבך. קראתי בכל לב ענני אדוני חוקיך יצורה. קראתיך הושעני ואשמרה עדותיך. דמתי בנשמה שבעה דברך יחלתי. קידמו עיני שמורות ושיח באמרתך. כל איש ימעך עבדך אדוני כמשפטיך. קרבו רופא זימן תורתך רחקו. קרוב אתה אדוני בכל מצוותיך אמת. כדי מדעתי מעדותיך כי לעולם יספקך. להיות משנה. נר לרגלי דבריך ואולי נתיבתי. שבא תיבת חיים הראשון שתפס. עניתי עד מאוד אדוני חייני כדבריך. לדבות ברצנה אדוני משפטיך למדני. נפשי וכפי תמיד ותורתך לא שכחתי. תנו רשעים פחד ופיקודיך לא חייתי. תאבותיך לעולם תששחק בהמה. נתתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. שרים רדפוני חינם דברך פחד ליבי. שש אנוכי על אמרתך כמוצא של הרב. שקר שנאתי ועתה תורתך אהבתי. שבע ביום מילאתיך נשפטי צדקך. שלום רב לאוהבי תורתך ולעמו מכשול. סיברתי לשמועתך אדוני מצוותיך עשיתי. גם נפשי אבותיך באופן. שמרתי פיקודיך ועדותיך ככל דרך יקדך. מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי. אויבי תחכמני מצוותיך כי לעולם לי. כל מלמדי השכלתי כי אדבותיך שיחני. מזה כנגד בוני כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קריתי רגלי למען אשמור דבריך. ממשפטיך לא סרתי כי אתה הורתני. מה נמלצו לחיקי אמרתך מדבש לפי. פיקודיך אתבונן. על כן שנאתי כל אורח שקר. הורני אדוני דרך חוקיך ואצורנה עקב. הבינני באצורת תורתך ואשמרנה בכל לב. וכן הבאתי מצוותיך כי בו חבצתי. את ליבי לאדבותיך והרבצה. ורניים מרשב דרכיך חייני. הקיים לעבדיך אמרתך אשר ליראתך. עבר חלפתי אשר רגולתי כי משפטיך טובים. נטלתי לפיקודיך וצדקתך חיים. ידע לי קדש מרבה. אמן. ועמדתי ברעב כי הוא חב ימליך מחופי ויצמח ופנה ויקרב בשכם. אמן. ביום חול ומחייג לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואימו אמן. אמן. שמר רבם ורב. יש שמר רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתפרש וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמר בקודשי בריבו. ונעלה מכל ברכתה ושירתה ושמחה ונחמתה. ויאמרים בעלמה ואימו אמן. אמן. רבה משמיים וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן. הוא עושה שלום במרומם והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימו אמן. מלא רחמים שוכן ומרמים המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מאירים לנשמה אחת נפטר היקר אייזיק בן הניה ואהרון דוב משפחת סרולוביץ' שנפטר בית עולמו והיום פקידת חודשו בעבור שכל משפחתו קרובה וכל מכירו וכל הנאספים כאן מתפללים לעילוי נשמתו בגן עדן תמנוחתו. לכן בעל הרחמים יסתירהו בסדק כנפיו לעולמים בצרור החיים את נשמתו אדוני הוא נחלתו וינוח בשלום על משכבו ויעמוד לגורלו לקץ הימים ונאמר אמן.
תהיה נשמתו צרורה וצרור החיים. אמן. כתבתי מספר מילים, נושא של 30 יום. כאשר התחלתי לכתוב על אבא שלי, לא הייתי מסוגל לעשות זאת בלשון עבר. הלב מסרב להאמין שלא רואה אותך עוד. אמנם בשנותיו האחרונות מחלתו הקשה הידרדרה עד למצב של חוסר תקשורת, אך אני בטוח שהוא שמע את קולות הסובבים אותו, ובפרט את אמא שהגיעה אליו בכל יום לבית האבות וטיפלה בו באהבה ובמסירות נפש. בכל פעם שאני הגעתי לבקרו הרגשתי צביטה בלב לראות אותו במצבו, ומיד עלו בליבי הזיכרונות מאותם ימים שהיית תמיד כאן בשביל כולם, וגם כשהיה המצב קשה אף פעם לא הראית את זה ולא דיברת על זה, והיית תמיד עם חיוך על הפנים. בשבעה היו כל יום אנשים מתקופות שונות בחייך, ושמעתי המון סיפורים מדהימים עליך כילד צעיר שלמד תורה בחדר, כנער מתבגר שעבר באומץ ובנחישות את מחנות ההשמדה והגיע אחרי תלאות לארץ ישראל, כחבר לעבודה ובכלל כבן אדם, ואני כל כך גאה בך על מי שאתה. הלוואי והייתי יכול להעניק לך עכשיו את היכולת לראות את עצמך כפי שאחרים ראו אותך, ואז היית נוכח לדעת עד כמה אתה באמת אדם מיוחד במינו. היית בעל למופת, אבא אוהב ומסור עד אין קץ, וסבא נערץ על נכדיך. אין מילים אשר יכולות לבטא את תחושת הלב, רגשות הצער, הכאב והאובדן שאנו חשים. איננו יודעים עוד איך ממשיכים את החיים בלעדיך, אבל ננסה ולו רק בגלל המחשבה שמה שרצית בחייך יהיה גם במותך, ושתהיה גאה בנו. אנו מבטיחים שנשמור על אמא ואחד על השני, ותמיד תלווה אותנו בכל מעשינו. תנוח בשלום ותדע שתמיד נאהב אותך ונזכור אותך לנצח נצחים. אוהבים, אמא, הבנים, הכלות, הנכדים, המשפחה והחברים. תודה רבה לכולם. מה? יפה. טוב, בסדר, הייתי. יהיה כיבוד שם. אברהם יהיה כיבוד, ועוד שם על הספסלים. אנחנו כן בכניסה. כן. אמא יושבת. אמא באוטו.
תודה רבה. תודה. בסדר, מתי שאין. אוקיי. תודה חיה. זה רעיון טוב. אני אעמוד מאחורי זה. נגיד, אפשר טלפון שלה. לא, עכשיו תקשרי אליי.